כשהוצגה לנו הקרקע, הבטיחו שתוך 4 או 5 שנים אנחנו כבר נוכל לגור בשטח הזה. זה מה שמכרו לנו, חרציות וקלניות. זה סיפור על החלום הישראלי, על בית צמוד קרקע במחיר סביר. לפער שבין החלום למציאות נכנסים לא מעט יזמים עם מבטחות מפתות. למדו את זה על בשרם 52 אנשים שרכשו מחברת אייזנברג קרקעות חקלאיות סמוך ליישוב כפר הס. התובעים טוענים בתביעה כי הובטח להם שהקרקעות הללו יופשרו תוך כמה שנים, מה שיאפשר להם לבנות בית במושב במחיר סביר. אנחנו בסך הכל רוצים לגור איפשהו, ואייזנברג מכרו לנו קרקע שאי אפשר לעשות בה כלום. אני באופן אישי הסקעתי מעל 600 אלף שקל. ההבטחות היו שתוך 4-5 שנים הקרקע הזאת אופשר. הסתבר להם שהדבר לא יכול להתבצע, לא יכול להיות ממומש. לא בארבע שנים, ולא בחמש שנים, ולא בעשר שנים, ולא בעשרים שנה. חברת אייזנברג לא הגיבה לדברים. האם מדובר בעניין נקודתי, או שמה יש בעיה בנושא שיווק הקרקעות החקלאיות במדינת ישראל? כנראה שיותר מדי יזמים זריזים מזהים את החלום של ישראל ישראלי לגור בבית צמוד קרקע, שרכישתו לא תיאלץ אותו למשכנת נשמתו. ומשווקים לאנשים קרקעות עם הבטחה שתוך כמה שנים הן יכפילו את ערכן. כדי להבין איך זה עובד, יצאנו בשבוע שעבר למשרדי חברת אייזנברג במטרה לבדוק אפשרות לרכוש קרקע. התברר לנו ששיטת הפעולה שהופעלה עלינו זהה לשיטת הפעולה שמתוארת בתביעה של רוכשי הקרקעות בכפר הס. נסעתי למשרדים של אייזנברג, פגשתי שם עם איזה אחד מהסוכנים שלהם. הוא ראה מפה מאוד יפה של האזור. נתנו לנו להבין זה שאין סיכון אלא רק רשת ביטחון. קנית את זה להשקעה, אני ב-100% אומר לך שאת לא תהיי את כל העשר שנים האלה, היות ואת תקבלי מאיתנו הצעות כאלה שאת לא תוכלי לעמוד בהן. הוצאתי 100,000 שקל מקיס, אתה לא תבוא אליי עם הצעה של 100,000 שקל. לפני שזה יהיה 300 אני לא אציע לך. אוקיי, זאת אומרת, הצועה פה... הצועה היא ודאית. זו לא הפעם הראשונה שחברת אייזנברג משווקת קרקעות שסיכויי ההפשרה שלהן לא גבוהים. כבר לפני שנה חשף עיתון הארץ כי בבאר יעקב ובפרדס חנה קרקור שווקו קרקעות חקלאיות שסיכויי ההפשרה שלהן נמוכים. בנוסף, הם טוענו שמכיוון שהקרקע היא בשלב כזה או אחר תופשר, תמיד נוכל לממש את הקרקע הזו והשווי שלה בשוק רק עולה ולא יורד. קרקעות אם עושים עליהן פעולה נכונה, ותכף נדבר על מה זה פעולה נכונה, הערך... כל שנה קופץ ב-100% קרקע כזאת היום, כשאין סיכוי, לא שווה, לא יודע, 10,000, 20,000, אני לא יודע כמה רשם, אבל זה לא משתווה, אני לא יכול אפילו להחזיר חצי מהסכום שלי אם אני רוצה למכור אותה היום. יש סיכוי שאני לא אבוא מזה כלום? אין מצב שבעולם. הנה מה שהציע לנו סוכן המחירות המנוסה של אייזנברג. לרכוש במחיר מצחיק קרקע באפולה, כולל הבטחה חד משמעית שתוך כמה שנים היא תניב תשואה של מאות אחוזים. קרקעות פה היום מאושרות לבנייה. זה צפון, צפונית לאפולה, דרומית לאפולה? מה אנחנו רואים פה? מערבית דרומית. מה שאנחנו בעצם קונים זה את אותה קרקע שנמצאת מחוץ לקרקע המאושרת לבנייה. ב-89,000 שקלים. מה שיגרום לקרקע שלי להיות שווה 800. תוך כמה זמן כבר אפשר להתחיל לבנות? את לא יודעת כמה זמן ייקח התהליך. אוקיי. אנחנו בחוזה איתך, כן. עד 10 שנים מאמינים שנסיים את התהליך, החוזה הוא ל10 שנים. אחרי שנה, אחרי שנתיים, אם לא נראה לך, או לא יתקדם לפי הגרף שאת חשבת שהוא יתקדם. יכול להיות שאני אתקע בלי קונה? יש תכתובת של המנהל ויש תוכנית של העירייה. זה יקרה ב100%, לא? הצצה לתוכנית המתאר של עיריית אפולה מציגה תמונה מעט שונה. נסתכל בתוכנית המתאר של הסביבה ונראה מה קורה שם. אנחנו רואים שהעיר מתקרבת לחלקה שלנו בצורה ממש פנטסטית, אבל שימו לב מה מתקרב עוד. בית העלמין שראינו די רחוק מאיתנו, הנה הוא מגיע כמעט עד לחלקה שלנו. העתיד הנראה לעין של הקרקע הזאת הוא שהיא תמשיך להיות חקלאית. עוד כמה זמן? השד יודע כמה. מיריית אפולה נמסר. לפי תוכנית מתאר אפולה, המגרשים שמשווקים נמצאים בדרום העיר. ייעוד הקרקע חקלאי, אין תשתיות באזור. כוונות ההתפתחות של העיר אפולה, בהתאם לתוכנית המתאר, הם לכיוון צפון, במסגרת חיבור האפולות, כאשר מדובר בעתודות קרקע גדולות ביותר. לא ניתן להעריך מתי ואם בכלל יופשרו הקרקעות שנמצאות מדרום לעיר. לא היה בדעתכם לעשות את המעשה הפשוט הזה בשביל כל כך הרבה כסף ולבדוק בעצם מה התוחלת והתכלית של החלקה והגוש הזה? חברת אייזנברג, המוניטין שלה הוא עצום בארץ. הם מוכרים בתור נאמבר 1 בהפשרת קרקעות.
אם הבנק מוכן לתת לי את הכסף, אני מיוצג על ידי משרד עובדים מספר 3 בארץ. גם לאנשים משוק ההון יש מה להגיד על התופעה, שמתברר שכוללת עוד כמה וכמה חברות שפועלות בתחום. אנחנו לא יכולים לטעון כל הזמן רק להגן על אנשים מפני הטמטום העצמי שלהם, ולהגיד, אוקיי, אנחנו נדאג רק לשים סנקציות על מי שמשווק, ולעומת זאת מי שקונה זה. מצד שני, זה לא מפחית מהאחריות ההדדית, כמו שאומרים, מהצד השני, של אלה שמוכרים את החלומות האלה. הסוכן שלהם הסביר, שיש להם פה אינטרס ברור לבצע את האפשרה, כי המחירה היא לא הכסף האמיתי. אל תשכחי שלנו מחכה כאן המון כסף בסוף התקופה. יש הרבה מאוד מקרים שמכרו לאנשים ארוגות של קישואים או בטטות, שישארו ככה כנראה גם עוד 30-40 שנה. אני חושב שצריכה להיות רגולציה, כי מדובר בסופו של דבר בסוג של השקעה פיננסית לכל דבר. חברים, זה הזמן להשקיע בשטח אדמה. למרות צורת השיווק החלקלקה, מתבקש לשאול את מי שרכש קרקעות, מדוע לא בדק את העסקה לעומק, וכיצד לא בירר מה תוכנית המתאר של הקרקע. התשובה משתנה ממשיב למשיב, אך המסקנה למרבה הצער תמיד נשארת הקלישאה הידועה. פריירים לא מתים, הם רק קונים קרקעות במחירי מציאה. ומה שהכי יצור בסיפור הזה, זה שאלה שקונים את הקרקעות החקלאיות, זה לא אנשים עשירים. מסחיר, אני לא עצמי שמרוויח... תחשבי כמה זמן לוקח לחסוך 500,000 שקל. אני לא חושב שאני יכול להתאושש מזה, מכזה הפסד כספי. אני לא יכול להתאושש מזה, כזה הפסד כספי. בעבר מסרה חברת אייזנברג, אנו משווקים קרקעות בעלות סיכוי מצוין לשינוי הייעוד.